לפני שקוראים את המגילה, נביא את התופעה המעניינת שמופיעה כבר מדי שנים על התופעה בכתיבת עשרת בני המן. ישנה שלוש אותיות קטנות ואות אחת גדולה. כשאנו מצטרפים את הדקות של מגילה, אנו יודעים שבעצם מסתר ביקשה מהשם שיתלו בעתיד עשרה נאצים על העץ. ואכן, כך היה במשפט נירנברג. מדהים, כשהגיע שטרייכר אל החבל, הוא זעק חג פורים 1946, זעקה מוזרה. אולי שטרייכר ידע שזהו שידור חוזר לתליית עשרת בני המן. כל מה שמאוד מעניין זה שבאמת בטבלה שעשה דוקטור רוטנברג, שבעצמו יהודי אורתודוקסי חרדי שחזר בתשובה בגלל התופעה הזאת, הוא מצא, נראה לי שגם פרופסור ריפס מצא את זה, בכל הטבלה הזה שבתוכנה שלו, שהוא עשה, הופיע פעם מינימלי בתורה יוד עשרה בני המן, ולא יומן, הופיע פה התאריך תשזי שהמשפט מינרגר, האותיות הקטנות במגילה, בעשרת ימי, עשרת בני המן, ומופיע פה שנת תשזי, ובני המן בקבר, מאוד מעניין, כתוב ויפלו שאולה, נפלו לגנום, והמעניין גם שאנחנו יודעים שהיטלר, כן, ואייכמן כולם פעלו בכוח השטן, אייכמן גם גימטיה של הסמאל, וזה השטן של המלאק, והמלאך של המלאק מופיע פה לא יומן, גם סמאל, כמין סמאל מופיע פה, יפלו שאולה, יוד בני המן, ושנת תש"ז, שזה בדיוק היה משפט נירנברג, כמובן תופעה מעניינת, וגם משמעותית, מלמדת על התופעה הזאת של בני המן התגלגלו בנאצים.